אני קראתי למפגש הזה מרוקו בין האוקיינוס האטלנטי לבין אוקיינוס החולות, שהוא חלק המערבי ביותר של הסהרה, שזה לאו דווקא חולות הסהרה, זה חולות וסלעים וכולי. כן, מרוקו יושבת באזור מצפון נוגעת בים התיכון, במצרי גיברלטר במעבר בין התיכון לאטלנטי. יש לה חוף ארוך לאורך האוקיינוס האטלנטי, עד לאזור הזה שאתם רואים כאן. כתוב כאן נחל דרה, ובמזרח, בדרום מזרח, יש לכם גבול עם אלג'יריה, אזור מדברי מאוד, יבש. השטח של מרוקו הוא בדיוק היום לפני 73 שנים. אני מבקש לא לדבר. כדאי לסגור מכולם. באמת בשעה טובה לפעמים. כתבתי ברציפות שנה וחצי. אני מבקש, אני שומע שם לחישות וזה מפריע. אני לא מקבלת לטלפון, אני מקבלת רק למחשבת. אנחנו שומעים את כל הלחישות, אנחנו נסגור במיוט. עמיקם, תעשה לכולם מיוט, וכל אחד שירצה לדבר הוא יוכל לפתוח לעצמו. נעשה מיוט וגמרנו, אנחנו לא רצינו לעשות את זה. עשינו מיוט לכולם, תודה רבה. מישהו רוצה לדבר, שיפתח את הזה שלו. הוא לא יכול. טוב, שטחה של מרוקו הוא כ-470 קילומטר מרובע, זה רשמית. לא רשמי, זה למעלה מ-750 קילומטר מרובע, כיוון שכאשר ספרד לפני כ-50 שנה החליטה לוותר על האזור של הסהרה המערבית, מאוריטניה, המלך חסן ארגן מצעד, שקרא לזה המצעד הירוק, אל לתוך השטח שהיה פעם ספרדי, וצירף אותו בלי הסכמה של אף אחד, צירף אותו לשטח של מרוקו והכפיל את השטח שלה. היה איזה דיון באום, דיברו על כך שיש שם משאל עם, עד היום זה לא נערך, ובאופן לא רשמי, מרוקו היא היום כ-770 קילומטר מרובע. מרוקו בנויה בעיקרה מאזור שיש לו מישור וגבעות נמוכות באזור שקרוב לאוקיינוס האטלנטי, עד לפעמים עומק של 70 ו-80 קילומטר. יש את המדבר הגדול שמשתרע כאן. יש כאן מדבר שמשתרע, שמישור גדול מאוד, חלקו חולות, חלקו סלעים, שמשתרע כלפי מזרח, ומרוקו עצמה בנויה מארבעה רכסי הרים, שהצפוני ביותר נקרא בשם רכס הריף. יש לנו את האטלס התיכון, האטלס הגבוה שמגיע בשיא שלו מעל 5,000 מטר, או קרוב לזה, ורכס נוסף שנקרא בשם אנטי אטלס או מול האטלס. אנחנו נטייל היום בפחות או יותר, אני ארוץ כאן על המפה, ובסוף נחזור על אותה מפה. אנחנו נוחתים בקזבלנקה, נוסעים ישר אל רבת. מרבת אנחנו נוסעים כאן אל הצפון, אל העיר בשם שפשואן. חוזרים חזרה אל מקנז, בדרך נעבור בעוד איזה עיר רומית עתיקה, מקנז, פז, נחצה את רכס האטלס התיכון, נרד כאן לעמקים שבין האטלס התיכון לאטלס הגבוה, אזור מדברי, ונעלה אל האטלס הגבוה, ונרד ממנו אל נאות המדבר בגבול הסהרה, אל הדיונה הגדולה. משם נחזור למרגלות האטלס הגבוה, ונגיע אל וורזזת. בדרך ניכנס לכמה קניונים של נחלים שזורמים שם, ומוורזזת נרד דרומה אל האטלס הגבוה, אל האנטי אטלס, ונרד אל עיר בשם תזנית שנמצאת באזור הזה מדרום, נעלה אל הגדיר לאורך חוף הים אל אסווירה מוגדור, אל מרקש, ונסיים אחר כך בקזבלנקה בדרך הביתה. אז בואו נתחיל. מרוקו, התושבים הוותיקים של מרוקו הם נקראים בשם מאוריטנים, מכאן גם השם אולי מורים, ומרוקו בתקופה העתיקה הגיעו אליה הצידונים במסע דרך הים, הם הגיעו עד מעבר לגיברלטר ופתחו כמה מושבות לאורך החוף האטלנטי. במאה השלישית לפני הספירה,
או השנייה לפני הספירה, הממלכה, האימפריה הרומית, השתלטה על מרוקו, ומכאן השם הים התיכון, זה הים שנמצא בתוך הממלכה הרומית, שמוקפת כולה על ידי יבשות, ולכן הים האמצעי הוא הים התיכון, מכאן השם. במאה השנייה ועד המאה הרביעית שלטו הרומאים, הם יצרו איזשהו איחוד בין השבטים המקומיים שהיו שבטים של מאוריטנים, הם קראו לממלכה בשם, השם של הממלכה נקרא בשם, תכף אני ברח לי רגע, השם מאוריטניה טינגיטנה. תסלחו לי אם טעיתי בשם, אני פשוט איבדתי כרגע מתוך התרגשות קצת את הדבר הזה, והם הקימו שם מלך שמוצאו ברברי יחד עם איחוד, הקימו עיר גדולה מרכזית, וניצלו את החלק המערבי של מרוקו, את המישורים, כדי לשמש כאסם תבואה לחיטה, במיוחד חיטה קשה שהיו מייצאים אותה ממרוקו בספינות דרך הים האטלנטי, אל רומא להאכיל את העם הרומאי הרעב לשעשועים וללחם. מאוחר יותר, מרוקו הייתה תחת השפעה של הממלכה הביזנטית, של איסטנבול או קונסטנטינופול. במאה החמישית פלשו לאזור של מרוקו דרך ספרד שבטים גותים וונדלים ששלטו במשך כ100 שנה, הגיעו לתוניס, ניסו לפלוש גם לאיטליה ולרומא, ובסופו של דבר הם בכיבוש הערבי במאה השמינית, הגיעו הכוחות המוסלמים בעזרת גמלים וצבא, כבשו את מרוקו והתמקמו בה. כבר במאה השמינית, בסוף המאה השמינית בתחילת המאה התשיעית, הם פלשו לספרד, כבשו את מרבית ספרד והגיעו עד לפרינאים, ואפילו בזמן קצר מצפון לפרינאים, ולאט לאט הם בלחץ נוצרי מחדש שנסוגו והתמקדו בעיקר באזור של דרום ספרד, אנדלוסיה, מטולדו ודרומה, הקימו שם ממלכה גדולה, שגם היא בתקופה מסוימת נפרדה קצת ממרוקו, ובמאה ה-11 שוב פרצו מלחמות של שושלות של מרוקאים, שניסו מחדש להכניע את ספרד תחת שליטתם, ואז אנחנו מגיעים סליחה, כאן יש איזה טיפול קטן, אנחנו שומעים על סולטן בשם יוסוף יעקוב אל-מנסור, שהוא שולח את הצבא שלו מהעיר, רגע, תראה נטפל בזה, מהעיר רבת, הם חוצים את מצר גיברלטר, ומפקד הצבא הוא עבד אל טריק, על שמו נברא מבצר גיברלטר, יש שם קרבות קשים מאוד, הם מאבדים, זה מלחמה של מוסלמים נגד המוסלמים. בקרב הגדול הזה, נהרגים עשרות אלפים של אנשים, כשהוא חוזר חזרה אל ספרד, הוא בונה ברבת מסגד ענק, מסגד פתוח, כמו שאתם רואים פה את העמודים שהם קצת שוחזרו, חלקם אחרי ירידת אדמה הורמו מחדש, והוא בונה מגדל שדומה מאוד לתרבות שהייתה האנדלוסית, שהייתה בדרום ספרד. אנחנו מכירים את המגדל חירלדה בסביליה. והמגדל הזה במקור היה צריך להגיע לגובה של 80 מטר, רוחב הפאות שלו הוא כ-15 מטר כל פאה, בערך חצי מהמגרש שלי, והמושל לפי התוכנית היה אמור לעלות על מעלה משופע, עם הסוס שלו רוכב אל למעלה ולהשקיף ולהכריז על הניצחון הגדול על ספרד של אותה תקופה. לכל 1,000 חיילים שנפלו בקרב הרימו עמוד, ויש כאן קרוב ל-40, יש כאן קרוב לעשרות עמודים, לא ספרתי אותם, ולפי זה אפשר פחות לדעת. אז זה נקרא מסגד העמודים של רבת. אנחנו יוצאים מרבת, ואנחנו נוסעים מזרחה, ואנחנו נכנסים לתוך יער של אלוני שעם. שעם, אלוני שעם נמצאים מצפון ספרד דרך פורטוגל אל מרוקו,
ככה נראה השם אחרי שמורידים אותו מהעצים, מקלפים אותו בגובה בערך של כ2 מטר, מניחים אותו בערימות, משטחים אותו. היום כשהפלסטיק והגומי תפסו את מקומם, שם כמעט ואין מה לעשות איתו. פעם הוא שימש לאטמים למכוניות, סוגליות לנעליים, אבל היום דינו הלך. אנחנו מגיעים אל מרכז ערי הריף, אל עיר בשם שפשואן. שפשואן יושבת עיר שהוקמה בסביבות המאה ה-15, כאשר היה כאן מחנה צבאי נגד הפורטוגלים ששלטו בים התיכון. ממנה לים התיכון זה מרחק של כ-30 קילומטר, קו אווירי, אולי אפילו פחות, אבל רכס ההרים מאוד מאוד מפריע. העיר הייתה אסורה, היא התפתחה לעיר בסוף המאה ה-15, כאשר גורשו המוסלמים והיהודים מדרום ספרד אחרי הקיבוץ הנוצרי. והעיר התפתחה, עיר יפהפייה, היא בנויה בסגנון של עיר אנדלוסית, תראו את הצבעים. קודם כל זה כיכר העיר שבה נערך הפרלמנט, כל יום אחר הצהריים יושבים הזקנים ומרכלים. העיר היא כחולה, צבועה בכחול ולבן. אחד הדברים שמאפיינים את העיר הזאת, יש כאן מעיין שזורם בשולי העיר, וליד המעיין הקימו את המכבסה העירונית. זה קצת יותר מודרני, אולי בין 40-50 שנה, יצקו כאן מבטון את איך קראנו לפומפייה שהיינו פעם עושים כביסה, ואנשים מחפשות כאן את הכביסה שלהם. היום כבר יש את המכונה הצבאית, את המכונת כביסה החשמלית. אנחנו עוזבים את שפשואן, ואנחנו עוברים לעיר שנקראת בשם וולובוליס, עיר רומית שקמה במאה השנייה לפני הספירה. היא הייתה המרכז של השלטון הרומי, בחבל הזה של מאוריטניה, חלק של רומי. הרומאים קראו לשבטים שהם לא הכירו במרוקו בשם ברברים. בעצם הכוונה לברברים זה האזרחים שהם לא תושבי רומא, כל מי שזר נקרא בשם ברבר, או בור, אנחנו קוראים להם היום בורים. בעצם זה אני טועה, אבל זה לא חשוב. מה? ברברים, סליחה. ומכאן השם ברברים. אלה שבטים שהמוצא ממאוריטניה, הם חיים בערי האטלס, אנחנו נפגוש אותם בהמשך. בוולובוליס הייתה עיר של כנראה מאוד עשירה, ויש כאן כמה רצפות פסיפס מרהיבות ביופיים. הרצפה הזאת מספרת את הסיפור של אורפאוס, שיורד לשאול להחזיר את אורידיקה, אחרי שנחש הקיש אותה, והוא היה ידוע כנגן חליל ושירים מאוד מאוד מפורסם. הוא יורד לשאול לבקש מהאלים להחזיר לו בחזרה את אורידיקה, הוא עולה, וכל החיות מסתכלות, או מי שיצר את החיות האלה של אפריקה, לצערו הרב, הוא קיבל הוראה מהאלים, אתה יכול לקחת את אורידיקה איתך, בתנאי, בדרך שהיא עולה איתך מהשאול אל האדמה, אסור לך להסתכל אחורה, ברגע שתסתכל אחורה, אתה תאבד אותה מחדש, וכך קרה. אז זה אחד מהפסיפסים העשירים של וולובוליס. פסיפס אחר, מצא לנו כאן ליצן, שהוא רכוב על חמור מצידו האחר, ושופך כאן איזה כד של מים על זנבו של החמור. זה מזכיר לנו סיפור שהיינו בגיאורגיה על דבר דומה, אבל לא נספר אותו כאן, נספר אותו שנהיה בגיאורגיה. וולובוליס במאה השלישית, בתחילת המאה השלישית, מבקר כאן הקיסר קרקלה, וכפי שנהוג בתקופה העתיקה, כאשר קיסר מבקר בעיר, קודם כל מודיעים 2 מראש על הביקור שלו, ואז בונים לכבודו שער גדול, שער ניצחון גדול, במרכזה של העיר. אתם מכירים את השער בגרש, שבנוי גם כן לכבודו של אדריאנוס, ויש כאלה בכל עיר גדולה. זה השער, ובצד היה מקומות להצגה של פסלי המלך, או הקיסר, ואנחנו עוברים לעיר שנקראת בשם מולאי אידריס. בתחילת המאה השביעית, המרכז של האסלאם הוא עובר מדמשק לבגדד, מה שנקרא בית עבאס, מרכז אחד בבגדד, מרכז שני בקהיר של הפטימים. אחד מהצאצאים של מוחמד, נכד של פטימה, שהייתה הבת של מוחמד, מורד בשלטון של הבאסים בבגדד,
הוא נמלט מהם ומגיע דרך קהיר, הוא מגיע אל מרוקו, הוא מתיישב בעיר וולובוליס, שהייתה חורבות של עיר שננטשה. וולובוליס, אם נחזור רגע אחד אחורה, ננטשה בשנת 250 בערך לספירה, על ידי הרומאים שגרו בה, לא ידעו למה, הם עזבו, השאירו את הכל והתכוונו לחזור תוך כמה ימים, אבל כנראה שזה נשארה עיר שלמה. והתיישבו בה במשך הזמן ברברים ושבטים אחרים. מולאי אדריס מגיע ומתיישב בהתחלה בוולובוליס, הוא מרכז סביבו קבוצה של קנאים דתיים, מוסלמים, אחרי שהם הוסלמו לפני כן בעת הכיבוש הערבי, המוסלמי, ומאוחר יותר הוא מתיישב, הוא מקים עיר שנקראת בשם מולאי אדריס על שמו. עיר מאוד דתית, אסורה לכניסה לזרים כמעט. הצלחתי להיות בה פעמיים לפני שהפסיקו לבקר בתיירים בגלל הקנאות שבה. נחשב שמוסלמי, מרוקאי, שעלה 5 פעמים להתפלל בקברו של, לא בקברו, אלא במקום הקדוש של העיר, מולאי אדריס, זה ייחשב לו כאילו שהוא עשה עלייה אחת למכה. אז זאת היא מולאי אדריס, עיר מאוד ציורית, יושבת על גבעה, 2 גבעות, ואנחנו מכאן מגיעים אל מקנס. מקנס, נגיד ככה, מרוקו יש בה למעשה 4 ערי בירה. ומהתקופה של המאה העשירית שנבנתה העיר מרקש, הבירה עברה ממקום למקום. הבירה של היום היא הבירה המודרנית, היא רבת, נבנתה בעיקר על ידי הצרפתים. קזבלנקה היא לא בירה, אבל עוד עיר גדולה מאוד, עיר התעשייתית ועיר המסחר. הבירה הקדומה הייתה מרקש, אחריה הבירה עברה מאוחר יותר אל פז, שנבנתה על ידי בנו של מולאי אסמאעיל. היא לא הייתה בירה, אבל היא נבנתה על ידי בנו של מולאי אסמאעיל, מה שנקרא מולאי אסמאעיל השני. ובמאה ה-16 נבנתה עיר חדשה בשם מקנס, היא הייתה בירתם של העלאווים ששולטים עד עצם היום הזה. אנחנו נעבור, היו הרבה שושלות במרוקו, חלקם ברבריות, חלקם ערביות. באופן די ברור, הברברים יושבים באזור הערבי, ואילו האוכלוסייה הערבית, ממקור ערבי, יושבים במישורים שבין האטלס התיכון לבין האוקיינוס האטלנטי. אז אנחנו, שנייה אחת, למה זה לא רוצה לעבור? מה? אנחנו נראה סרטון קטן, כדי שנוכל לדבר על מ-8. שנייה אחת, נדע שזה הופיע. Bienvenidos al oasis. Ce fut comme une apparition. J'ai vu une charge de cavalerie filant vers un ennemi imaginaire. Une fantasia. בואו נפסיק רגע, נעבור הלאה. מולאי אסמאעיל הוא השני בשושלת של העלאווית שמשתלטת על כל מרוקו, מוצאו מדרום מרוקו, והוא שוב מארגן לעצמו צבא ענקי של חיילים ואלפי סוסים. הוא בונה את העיר מקנס כבירה שלו, כדי לא להיות בסכסוך עם הערים האחרות כמו פז ומרקש. הוא בונה עיר חדשה, מקיף אותה חומה שאורכה כ-30 קילומטר. אני מסרט, רגע, אני צריך... כן, גמרנו. עכשיו כאן. אוקיי. כדי להכיל את אנחנו ראינו הפנטזיה של סוסים שהיא מתארת כאילו את הסוסים, את עדר הסוסים, נקרא לזה מחנה הסוסים הענקי שהיה למולאי אסמאעיל,
הוא בנה בשבילם אורוות בתוך העיר, שיכולות היו להכיל 12,000 סוסים. אנחנו רואים כאן קטעים של האורוות, כאלה אולמות, של כל עמוד כזה, מכל צד, היו יכולים לקשר 4 סוסים. וכדי, ליד האורווה הענקית הזאת, הייתה בריכת מים ענקית, שגודלה כ-150 על 300, המים הובלו אליה בתעלה, ממרחק, וכדי לעלות את הסוסים אנחנו פשוט נקצר. וככה טיפלו בסוסים. מולאי אסמאעיל, הוא חי בתקופתו של לואי ה-14, ורצה לקשור קשרים דיפלומטיים עם ממלכת צרפת, עם לואי ה-14, והציע ללואי להשיא לו את ביתו. ולואי לא כל כך אהב את הרעיון הזה, אבל כדי להיפטר ממנו הוא שלח לו 2 שעוני מטולטלת, שמוצבים היום בקבר של מולאי אסמאעיל. ומה שאנחנו רואים כאן זה חלק מהקבר ועם אחד מהשעונים, כל זה עם דוגמאות שאנחנו נדבר עליהן מאוחר יותר. אבל אחד הדברים הנוראים שכמעט ולא מבקרים בו, בצמוד, לא רחוק מהארמון שלו, ישנם מרתפים שבו חיו כ-30,000 עבדים, שהוא העסיק, חלקם נוצרים, שהכריחו אותם להתנצר, למי שלא רצה הפך להיות אויב, חלקם של תושבים שלא שילמו מיסים כמו שצריך. אני רוצה לקרוא לכם איזה קטע קטן שכותבים עליו ככה. הסופר החצר שלו כותב, הנתינים נחו, הארץ שקטה, השולטן התעסק בבניית טירותיו ופרדסיו, והארץ בביטחה ובשלום. ומקורות אירופיים כותבים את אכזריותו. לא היה כדוגמתו לרוע ושפיכת דם נקיים. 25,000 עבדים נוצרים, ועוד מקומיים שלא שילמו מיסים. הוא היה נוהג לרכב עם הסוס שלו לאורך החומה שנבנתה, ומי שהיה קצת מתעצל, היה מתיז את ראשו עם חרב, או מפילים עליו את קטע חומה שהוא בנה אותו. אלה הם המרתפים, הם נוקו, זה היה סתום משפכים במשך הרבה שנים, ואתה מסתובב כאן, זה פשוט מראה נוראי. אלה גדולותיו. עזבנו את מקנס ועברנו אל פז. פז נבנתה על ידי מולאי אסמאעיל השני, זה הבנו של מולאי דריס, והוא הוציא הודעה כזה מין, שהוא מזמין אליו אנשים בעלי ידע מקראווין, שהיא קרתגו העתיקה, שהיום זה באזור של טוניס, אנחנו מדברים על תחילתה של המאה השמינית, ומצד שני יש לנו משפחות שגורשו מצפון ספרד, מוסלמים שהייתה תחת כיבוש מוסלמי תקופה ארוכה, והם יקבלו חלקות אדמה בחינם, יבואו להתיישב בעיר חדשה שמקימים אותה, העיר נקראת בשם פז, יש כמה גרסאות לשם הזה פז, יש כאלה שאומרים שבזמן שבנו אותה מצאו גרזן, פז במרוקאית או בברברית, ויש כמה גרסאות, ונבנית כאן, פז נבנית משני חלקים עיקריים, חלקם פז אנדלוז, אנשים שהגיעו מספרד, ופז אל קראווין, באמצע עובר ואדי, שאנחנו אחר כך נשמע עליו, בין שניהם, ובפז הוא בונה את המדרסה, את האוניברסיטה הגדולה הראשונה בעולם המזרחי, אולי אוניברסיטה שמשמשת עד היום הזה, נקראת בשם הקראווין, על שם אלה שהגיעו מקירואן. עכשיו רואים כאן את המרכז הזה, אולי אחר כך נתקרב אליו קצת. פז היא עיר שהייתה עיר מאוד צפופה עד שנות ה-50, אין אפשרות לנוע בה עם רכבים, אלא רק ברגל וחמור. העיר החדשה שנמצאת מחוץ לחומות העיר, מה שנקרא העיר שנבנתה בתקופת השלטון הצרפתי, אנחנו לא נתייחס אליה. אז כאן יושבות קבוצה של בנות משקיפות על העיר מעבר לאחת החומות. בפז הקימו את המלך הראשון במרוקו, המלך זה היה כאילו הגטו היהודי כדי להגן עליהם, אז המלך במאה ה-15 בונה רובע ליהודים שהם חיים, אנחנו רואים כאן מצד שמאל את חומת המלך, ולידו, בצמוד אליו, בית קברות גדול, קברי ילדים, קברים אחרים. אני לא אומר לכם קבר אחר של נערה צעירה בשם לילה סולייקה, שהיא יפהפייה, לפי הסיפור.
שאילצו אותה להתחתן עם נסיך מוסלמי, והיא התנגדה, ובסופו של דבר היא הוצאה להורג, והיא הפכה להיות הגיבורה של הקהילה היהודית. יש לי סיפור על חבר שטייל איתי בפס, במרוקו, וסיפר שהוא בילדותו, אמא שלו לקחה אותו, שהוא היה אז ילד בן 6, עם אחותו התינוקת שהייתה בת כמה חודשים, השאירה אותה למרגלות הקבר של לילה סולייקה, ואמרת, תשב איתה כאן, היא הייתה חולה הילדה, תשב איתה כאן עד צהריים, אם היא תישאר חי עד הצהריים, סימן שהיא תעבור את המחלה, ובאמת ככה, היא חזרה בצהריים, הילדה הבריאה, והם שניהם חיים היום בארץ, הוא חקלאי מאוד מצליח, אי שם בגליל, באחד המושבים מעל הכנרת. בפס במאה ה-11 עבר הרמב"ם והשתקע בה לתקופה מסוימת, בדרכו מאנדלוסיה לכיוון קהיר, בה הוא הפך להיות הרופא של סלאח א-דין. הוא חי בפס כמה שנים, אפשר לראות כאן על הבית שלו עדיין כתוב כאן, משה בן מימון בעברית. לא, סליחה, לא בעברית, אלא אותיות, בערבית לא, כתוב גם באמצע באנגלית, מימוניטיס. הוא בנה את השעון, מה שאתם רואים כאן בצד שמאל, זה מין שעון שעבד על מערכות של מים ומשקלות, וכל שעה או חצי שעה היה משמיע איזשהו צלצול. אפשר היה לי בשעתו להיכנס לתוך הבית ולראות את המראה הזה מבפנים. זה מה שאת רואה כאן, כל אחד הוא היה מראה של שעה, מסוימת במשך שעות היום. זה כבר לא פועל היום, יש כאן שרידים רק של עצים, של עץ, זה עשוי עץ ארז, ויש בעיר הרבה מאוד מקומות שאפשר לראות שרידים של יודאיקה. חלק גדול מתושבי העיר היו עשירים יהודים שחיו בבתים גדולים, כשהם עזבו בשנות ה-50 וה-60 לארץ, בתוך הבתים שלהם התיישבו פליטים שהגיעו מההרים והתיישבו בתוך הבתים הללו, אז באותו בית שגר במשפחה, 3 קומות, נגיד עם 5-8 ילדים, התיישבו לפעמים 5 עד 10 משפחות. אז כאן שרידים של יודאיקה באחד מהחנויות או מוזיאון קטן לפריטים שנאספו. פס מאוד מפורסמת עם עבודות הקרמיקה שלה, ויש שם משרפות ובתי מלאכה לייצור של כלים, ואנחנו מיד נעבור עליהם. כאן אתם רואים בצד שמאל, כיצד מאבדים את הטין הזה כדי להוציא ממנה כל גרגר של אבן, מואחים ומואחים ולשים, אחר כך זה עובר לאובניים שיוצרים את הכלים. כאן יש לכם צורות של דוודים, שבהם צורבים את הכלים בטמפרטורות שונות, בהתאם אם זה לפני הוספת גלזורה. כשעברנו בדרך באחד מהאזורים, היה יער אקליפטוסים שהוא היה כאילו שגרפו אותו מכל העלים שתחתיו, שאנחנו מכירים ביער אקליפטוסים שלנו, וכשבאתי לשם הבנתי לאן נעלמו כל העלים. בחלק מהעלים הם מסיקים את התנורים הללו. אנחנו רואים כאן 2 מקומיים עובדים על דבר שנקרא בשם הכנת זליג, או מין של קרמיקה שהם שוברים אותה. תסתכלו כאן על זה שיושב בצד ימין, הוא עושה כוכב, אבן שבעזרת פטיש של סטטים מאוד מאוד חדה, ואתם תראו בהמשך, תכף תראו, בהמשך נראה גם עבודה שלהם. יש כמה מציירים ועוד אחד כן שובר כלים. זה נקרא זליג, זה אנחנו רואים אותם מבוכרה, דרך איראן, דרך פרס, בכל המדינות הערביות. עבודה, כל חתיכה כאן, לבנה, צהובה, שחורה, עשוי ביד, מה שאתם רואים כאן הבחור הזה עושה. הגודל של האבנים יכול להגיע לגודל של סנטימטר ואפילו פחות. ככה שזה פשוט, הם יוצרים כאן תשליב של אבנים, ללא פסיפס, אלא זה תשליב של אבני קרמיקה, מדהים ביופיו. ובפס העיר מלאה שווקים ובעלי מלאכה, יש אזורים שהם כולם מיועדים להשאלה של כלים לשמחות וחתונות, מה שאתם רואים בצד שמאל, סירים ענקיים,
אנשים שעושים, מכינים כלים רוקעים נחושת, והמפורסם ביותר בפז זה החצר של הבורסקאים. הבורסקאים נמצאים במקום שהיה פעם בין פז אל אנדלוז לפז של קראווין, במקום זרם נחל. הנחל היה צריך לשטוף את הטינופת והסירחון שנוצר תוך כדי הפשיטה של השערות מהאורות. יש לכם כאן דוגמה של בריכות שבהם אחרי שגירדו את הנוצות ואת השאריות של השומן מהאורות, טובלים אותם בתוך הצבעים השונים, מאדום, לבן, צהוב, הכל נעשה בצבעים טבעיים שממקור צמחי, ופירות ועצים ואדמה, אחר כך מותחים אותם והופכים אותם לאורות, וכדי לשנע אותם, אז יש את הפרד או את החמור שאיתו נוסעים בתוך העיר. יש אגדה מפורסמת שאומרת, הרחובות הם כל כך צרים, שברחוב הולכת אישה והיא בהיריון, ופתאום נשמעת הצעקה, בלד, זהירות, זהירות, עובר כאן עכשיו פרד עמוס באיזשהו משהו, ואז היא מרוב מסובבת את הבטן שלה אל הקיר, כדי שהחמור לא יפגע בה, ולמזלה נעשה שקעורית בתוך הקיר, והבטן שלה הגיעה בדיוק למקום. אז זה הסיפור. האוכל המרוקאי הטיפוסי הוא הטאג'ין, והטאג'ין, יש כאן תכף עוד סרט, והטאג'ין כאן הוא מורכב, כפי שאתם רואים, מן קערה תחתית שבה יש גחלים, קערה שבתוכה, תכף תראו בסרטון את מה שיש בתוכו, זה מכוסה בחרוט עם חור כדי שהעדים והחור יצאו החוצה, וזה תהיה ארוחת צהריים טיפוסית, מנה של טאג'ין שאנחנו מוצאים אותו בכל מקום, בשווקים, בדרכים, ובפנים, שנראה את הסרט, אתם תראו את זה. עוד שנייה. איפה זה, באיזה עמוד זה? נתתי לך את הדף, שהוא אצלי. הנה הוא כאן. לא, תלך אחורה. תלך אחורה, תלחץ כאן. דקה 8. הטאג'ין. מה? עוד רגע. זאת איזו תקלה קטנה. לא רוצה לעבוד. לא, לפני דקה, לפני חצי שעה הוא עוד עבד. צריך ללחוץ עליו. אנחנו צריכים ללחוץ עליו, אז זה יופי. לא. טוב, לא מופיע. מה לעשות? אז אנחנו נחזור רגע אחד אל הטאג'ין, אז בתוכו יש ירקות, תפוחי אדמה, קצת בשר של כבש, והרבה שומן, ואתה יושב ואוכל את זה. הסרט היה מראה לנו איך משפחה כזאת של ברברים יושבת ואישה, אנשים מגישות לגברים שיושבים בתוך שולחן, ולצערנו זה לא רוצה לעבוד הפעם. אולי, הנה, הצלחנו. אז תכף אנחנו נראה את זה. סבלנות. לא רוצה? הנה כן. עכשיו תן לו ללכת. קודם רוחצים את הידיים מתוך קערה. הגברים, האישה שופטת מים מהקומקום. אולי זאת הבת. והאישה עכשיו תיכנס עם הטאג'ין. תניח אותו על השולחן. The family enjoys a traditional dish which is well known across the world and named after the distinctive conical cooking pot. It's a delicious potato-topped לפניכם יש ירקות, בטטה, גזר, תפוחי אדמה. כל אחד בידיים לוקח, בוצע חתיכת פיתה לחם, ואנחנו נעבור הלאה. Spiced with saffron. עם זפרן, זה בכלל טוב. מה קורה מה? כבר ראינו כאן, זה לא זה. אנחנו מצטערים, עוד שנייה.
נו. כן. עברנו את זה, עוד עוד. תן, אני אקרא. תן לי. לא, בסדר. עברנו. לא, תעבור, הנה. מעבר לזה, תלך לזה. אוקיי. מבט על פז בשעות אחר הצהריים. שני מקומיים, מסתכלים על פז, ואנחנו נעזוב את פז ונלך אל הערים. אנחנו עולים לאטלס התיכון, האטלס התיכון יש בו יער של מה שנקרא בשם ארז אטלנטי, שמגיע לגבהים קצת שונים מהארז הלבנון, הוא יותר גבוה ויותר מסועף, ארז הלבנון הולך לצדדים כמו, והוא נמוך יותר. ובתוך העמק הזה של בין העצים חיים הבבונים, כאן יושבת לנו אמא בבונה עם התינוק שלה, היא מאכילה אותו איזה משהו שהיא חטפה מאיזשהו, כמו איזה קופסה של משהו, מאיזה תייר. היער שמופיע לנו באזור של יער הארזים, מלווה במין של עץ אלון שנקרא בשם אלון עוקצים. הגובה הוא כבר מעל 2,000 מטר מעל פני הים, ומופיע שם צמחייה שנקראת צמחייה קרקוצית, כמו במרומי החרמון, צורות של קריות, וחלק מהם פורח, כאן זה קורנית קורחת ודברים אחרים. אנחנו עברנו את המעבר של האטלס התיכון, ואנחנו יורדים אל תוך עמק שמפריד בין האטלס התיכון לאטלס הגבוה, זה אזור שהוא מדברי, הוא צל של גשם, העננים נעצרים באטלס בצד המערבי שלהם, ואילו החלק המזרחי מאוד מאוד יבש, ובתוכו אנחנו מוצאים לענה, כמו שלצלנו במדבר, אנחנו מוצאים את השבר הלבן, חרמל כפי שהם קוראים לו, צמח שיש לו ריח מאוד מאוד לא נעים, הם משתמשים בו כדי לגרום להפלות לפעמים, של נשים שההיריון שלהם לא כל כך רצוי, או שהם רוצים לנקום במישהו, איזה צעירה, אז הם מעשנים את החרמל השרוף הזה יד החלון שלה, וזה ריח מאוד לא נעים, אבל הדבורים אוספות כאן אבקה וצוף כנראה במטרות טובות. אם אתם מזהים מה זה, באזור מדברי כזה, מה שצומח כאן זה מה שאנחנו קוראים בשם שושנת יריחו. בפעם ראשונה שראיתי ים כזה שושנת יריחו, זה בתקופת הקיץ יבש מאוד, וזה פשוט, כשיורים גשמים, אז זה מפיץ את עצמו, את הזרעים לצדדים. ואנחנו מגיעים מעבר כרגע לאטלס הגבוה, גם חצינו את האטלס הגבוה, נחזור אליו מאוחר יותר, אנחנו מגיעים אל הצד הדרום-מזרחי של האטלס הגבוה, אזור מישורי לחלוטין, שבתוכו זורמים נהרות, נחלים. הנהר נקראת בשם נהרת הזיז, כל הרוחב שלה מצד אחד לצד שני יכול להגיע בין 200 מטר, לפעמים 300 ולפעמים גם לפחות מזה, והיא כל הנהר מושקט במי ההפשרה של שלגים שמגיעים מהאטלס הגבוה, זה נהר הזיז. הנהר עצמה אורכה כ-70 קילומטר עד שהיא מגיעה אל מחוץ לאזור המישורי ומגיעה אל אזור הדיונות. אלה הם הדיונות שנקרא הדיונות של מרזוגה, או הדיונה הגדולה, שהיא מחוברת לסהרה הזאת, הדיונה של מרוקו, משתרעת כאן על שטח של כמה עשרות קילומטרים טובים, והמטיילים נוהגים ללון כאן, לקום לפנות בוקר השכם, לעלות לזריחה, לראות את השמש שזורחת מעל הדיונה. זה מה שאנחנו רואים כאן, השמש עולה, הדיונה עדיין באור כזה, אני אחזור רגע אחד לתמונה הקודמת, המובילים של הגמלים כאן הם ברברים, משבט הטוארג, שהיו ידועים במובילי השיירות במדבר סהרה עד עצם היום הזה. אז חלק מהמטיילים עולים על רכובים, על גמלים, אבל הרוב עולה ברגל. וזו חוויה מאוד לשבת על הדיונה, להתבונן על הזריחה, כשאין עננים כמובן, לפעמים יש עננים אז לא רואים שום דבר, ואחר כך לעשות סיבוב קטן בחולות ולראות את החי בחולות. אתם רואים כאן אחן קטן, שגודלו כ-40 סנטימטר אורכו, והאחן, הדיונה יכולה להגיע בטמפרטורה בשעות היום ל-70 מעלות, ואז האחן שוכן בדרך מתחפר בתוך החול, אבל כשהוא נאלץ לעשות תנועה, הוא נע בתנועה שנקראת
תנועת צד, side winding, ואז הוא משאיר את העקבות שלו בחול בצורה הזאת, כאילו הוא קופץ ממקום למקום, ואז הנגיעה שלו בחול היא לתקופה קצרה מאוד של חלקי שנייה. הוא יכול לעמוד בחום הגבוה של הדיונה. בצדי הדיונה יש לנו סלעים, והסלעים האלה מתברר שהם בני למעלה מ-150-180 מיליון שנה, שבתוכם יש מאובנים של חבצלות ים, דומות לחבצלת של היום, אוספים את האבנים האלה מתוך שכבות הסלע, ומנקים את הסלע הגס שמסביב, ובסופו, זה טבעי, זה כבר עבודה של אדם שמנקה את הסלע, ואתם רואים כאן, יש מפעל שלם של מאבדים את הסלעים הללו, זה פשוט חוויה לראות את זה. יש לנו כאן רודיסטים, אלה מינים של אלמוגים בני 180 מיליון שנה, יש לנו כאן אמוניטים, יש לנו צורות נוספות של בעלי חיים שחיו באותה תקופה, שהאזור היה מכוסה בים, וכל, אפשר להגיד, כל בתי המלון, השירותים, מה שנקרא שיש של המקלחות, עשוי מאותו חומר מלא מלא במאובנים, מהסוג הזה. אנחנו באזור המדברי, גשם כמעט ולא יורד שם, גשמים שיורדים בשולי הערים, אתם רואים כאן דבר שהוא נס חקלאי, נס כלכלי. אתם רואים את השורות, זה נקרא בשם בורות שרשרת. במרחק, האזור הזה הוא בלב איזשהו מישור, שנמצא במרחק לפעמים 10 קילומטר, 15 קילומטר מהאזור ההרי, כאשר מים יורדים בערים ומתנגזים אל תוך ואדי שמגיע אל המישור, המים שוקעים באזור, מחלחלים אל תת הקרקע, ונעצרים באיזשהו מקום בשכבה שהיא אקוויפר של סלעים או בוט שלא נותן להם לעבור. כבר בפרס העתיקה לפני קרוב ל-2500 שנה גילו את הנושא הזה, וגם בארץ יש לנו שבירות שרשרת באזור הערבה ובעמק הירדן, ליד פסאל. אנשים היו חופרים מנהרה בתוך הקרקע, במקום וכל כמה מטרים היה צריך לפנות את האפר מתוך המנהרה הזאת. זה מה שאתם רואים כאן, אלה הבארות, החורים הללו. המים היו מגיעים בסופו של דבר אל פני השטח, בגובה מאוד מאוד נמוך, ואז היו מים נאספים, ובתוכם אפשר היה להשקות חלקות, וליצור חקלאות בתוך אזור שהוא מדברי לחלוטין, ואתה לא רואה שם כמעט טיפה אחת של מים. זאת תמונה אחת. במבט אחר, אתם רואים, במבט אחר, אתם רואים כאן את הבארות שרשרת האלה במבט מהקרקע. את התמונה הזאת לא אני צילמתי של החלקה הזאת, הוצאתי את זה מתוך איזשהו ספר, ובשטח רואים את זה שורות כאלה של תלוליות, שבמרכזן יש חור, כל אחד כזה, זה תלולית שיכולה להגיע היום ל2-3 מטר, לעניות דעתי, זה אחד מפלאי עולם. אדם אחד יכול ללכת בתוך מנהרה כזאת, ולחפור, ולעבוד, איזו עבודה השקיעו בזה, איזה ארגון היה צריך לעשות כדי לבצע דבר כזה, דבר מרכזי, שבעיניי זה יותר גדול מבנייה של ארמונות. הנה, לא רחוק מאחד מהבורות הללו, יש מקום, אזור צחיח לגמרי, שבעומק של 20-30 מטר הם הגיעו למים להשקות את העזים. ואנחנו מגיעים אל האזור ששוב למרגלות האטלס הגבוה, טודרה. נאת הטודרה, הכפרים שוכנים מחוץ לנאה, על המדרונות. בנאה עצמה, זו אחת הנאות הגדולות שישנן במרוקו, אנחנו תכף ניכנס לתוכה. יש דקלים, חלקות של אספסת, חלקות של ירקות, כדי גם להכיל את המשפחה וגם להכיל את הבהמות, את החמור או את הפרד. חלק מהכפרים האלה כבר עזובים היום, בשנים האחרונות, חבר'ה עוברים לגור בבתים יותר מודרניים, ואז הבתים שהם בנויים מטיט, בוץ ותבן, שיורד גשם, לאט לאט הם הולכים ומתפוררים, אנחנו נראה את זה מיד בהמשך. יש כאן מקום שבו נהר הטודרה עובר בתוך קניון צר מאוד, שרוחבו בין 10 מטר לפעמים פחות, לפעמים קצת יותר,
חותך כאן בתוך סלע קשה מאוד של אבן חול עתיקה, והוא עובר כאן, חוצה רכס, ופורץ מתוך הערים אל תוך הנאה, שנקראת נאת הטודרה, עליה כתוב השיר ששר אותו, איך קוראים לה? שלמה בר, נכון. ואנחנו מטיילים בתוך הנאה קצת, ככה, להרגיש מה זה נאה. עם קבוצה של אנשים, חוצים את הנחל. הנחל של היום הוא מי אפסיים, אבל בתקופות קדומות שירדו כמויות גדולות מאוד של גשם, לפני מיליונים של שנים, נוצר אותו ערוץ נוראי של הטודרה. אנחנו עולים צפונה אל תוך עמק הטודרה, שהם כבר מעבר לאותו קניון, מגיעים אל כפר שנקרא בשם תם טטושט. והכפר הזה שוב הוא בחלקו נטוש, והדיון הכפר הולך ומתפורר, ככה הוא נראה אחרי שלא גרים בו תקופה ארוכה, בחלקו עדיין גרים, ואנשים אוספות מלקטות עשבים ואספסת, מייבשות אותם בפתח הבית שלהם, או מה שהיה פעם בית. ותקופת הקיץ, הרועים עולים עם העדרים אל מרומי הערים, אל מרומי האטלס, כי שם הצמחייה עדיין גדלה בתקופת הקיץ, באזורים המישוריים שלמטה אין מה לאכול, עולים עם העיזים, וכאן תראו איזה עדר שלם של עיזים גדול עולה אל ההרים הללו, הגברים עסוקים בהקמת אוהל, הם רק עכשיו הגיעו עם אותה עדר גדול של עיזים וגמלים, הגיעו אל המקום הזה, פגשנו אותם בשלבים של עבודה, כבר פרסו כאן אבוס לעיזים כתוספת של מזון, הגברים עוסקים בהקמת האוהל, האישה מכינה את הקוסקוס, הילדים משחקים עם מין של רבבה שהם עשו לבד מפח ועץ, וכאן יש לנו תכף שירה קטנה של הילדים של הרועים. לא צריך ללחוץ קודם פה למטה? אני חושב שכן. אנחנו מחכים לקצת נגינה של מוזיקה ברברית, אבל זה מכל זה כך פחות. אני חושב שצריך ללחוץ. הנה, עכשיו, אופי. עוד שניונת. להקה של ברברים מתופפת. טוב, נעבור הלאה. לא, זה לא... אוקיי. אף פעם זה לא היה ככה. זה רק בגלל שזה... אוקיי. אנחנו בהמשך המסע, אנחנו פוגשים על כמה מקומות את הציור הזה, שהוא סמל המאבק של הברברים מהשלטון המוסלמי או הערבי במרוקו. זה הסמל שמופיע כאן. הוא מופיע על הרבה מאוד צלעים, והוא עדות למאבק שהיה יותר, נגיד ככה, בשנות ה-40 ותחילת שנות ה-50, כאשר הצרפתים עדיין שולטים במרוקו, והם מצליחים לחדור אל תוך האטלס, ולפרוץ דרכים, והברברים רוצים עצמאות לעצמם, וזה אותו סמל שאנחנו פוגשים כאן. אנחנו עוברים לנהר אחר שנקרא בשם דאדס, גם הוא, תראו את הקניון הצר שלו, אי אפשר לעבור בו, הצרפתים, יש כאן תופעה מסוימת של אבנים בבליה מסוימת, שקוראים לזה כמו קופים יושבים, תראו את הכביש הזה, הוא עולה כאן במרחק של בערך 50 מטר הפרש רוחב, הוא מתגבר כאן על 200 מטר הפרש גובה. צרפתים פרצו כאן דרך, בדומה לאולי מעלה הקרבים, רק הרבה יותר תלול, והצליחו להיכנס מכאן אל תוך האטלס הגבוה, ושם לשלוט על שבטי הבדואים. הגענו כאן, אז קבוצה של שוויצרים, בני 60-70 עם מקלות הליכה, עשתה את העלייה הזאת בחצי שעה מפה עד למעלה,
אני השתגעתי. הלוואי על הקבוצה שלנו. בתוך הדדס יש כפרים, אחד המבנים האופייניים לבעלי הון, וגם לא לבעלי הון, אבל בעיקר לאנשים שיכולים לבנות עצמם בית כזה גדול, הם נקראים בשם קסבה. קסבה זה בית מבוצר. יש בית מבוצר קסבה, יש כסור, שזה כפר שהוא מבוצר, ואנחנו פוגשים אותם, את המבנה הזה של, ראינו בכפרים הקודמים, זה כפר שכולו היה בשם כסור, שהוא הלך ומתמוטט בעקבות בוץ וגשמים. ובתוך כדי נסיעה פתאום גולש עדר של עיזים אל נהר הדדס להרבות את צמאונו. בשלב מסוים, ממשלת מרוקו לפני נגיד כבר, עוד בתקופה של השלטון הצרפתי, הם דיברו על כך להוביל את מי הדדס דרומה כ100 קילומטר כדי להשקות שטחים באזור מאוד מאוד שכון, ובנו סכר, מעבר לסכר נוצר אגם שנקרא בשם אגם הדדס, והניחו, חפרו תעלה בצורה של משהו דומה קצת לאות V, והתעלה הזאת היא תוכננה על ידי כנראה מהנדסים אירופאים, שלא כל כך הבינו מה זה משטר של רוחות ומה זה דיונות נודדות, וה-V הזה נסתם תוך כמה שנים, והפסיק לשמש, התעלה הפסיקה לשמש. התעלות שאנחנו מסתכלים עליהן במקומות אחרים, תעלות שנחפרו על ידי המקומיים, הברברים, היו תעלות עמוקות בעומק של 0.5 מטר ויותר, מאוד צרות, וקירות ישרים, ככה שחול שעובר, סופת חול, חולף על פני זה ולא יכולה לסתום את התעלה. אז זהו האגם, וכאן יש לכם דוגמה של כפר שהפך להיות, בהתחלה זה היה אתר להסרטת סרטים, את לורנס איש ערב הקרינו, צילמו באתר הזה נקרא בשם קסבת עין בית חדו, שהיא קסבה שמורה, חלקה עדיין משפחות בודדות גרות בה, רוב המשפחות עברו לצידו השני של הנהר והקימו להם שכונה חדשה, כך נראית הקסבה בתוכה. זה לא עית בן הלו, זה קסבה אחרת, היא ביערה בשם אידלט, גם כן נטושה היום, גרים בה אולי פה ושם משפחות, כמו אתם אישה אחת שיצאה מתוך דלת, אבל הכל בנוי טיט, קורות של עצים, לפעמים זה יכול להיות גזעים של בקלים, שהם מחזיקים את הקומה השנייה ואת הגג, וקורות של דקל שהוריקו ממנו את הלב, הופך להיות מרזב לגשם, שלא ירטיב, שירד כלפי הרחוב, וכאן יש כאילו קצת תלה עמוקה, שתסחוב את המים. זה הכפר החדש, עית בן נדו המודרני, וכדי לעבור את הנחל אין גשר, היום כבר יש גשר, אבל בטיולים הראשונים שהייתי במרוקו, עדיין היו עוברים עליו, מעל שקים של מלט שהציבו שם, ואני חושב שיש כאן מישהו מהמטיילים שיכול לזהות אותו. אסתר כהן, איפה אסתר? זאת? כן. זאת לא אסתר, זאת היא הרצוג. אבל לא חשוב, אנחנו נמשיך הלאה. עדיין אפשר לראות בתוך הקסבה הזאת, בתוך עית בן הדו, אוסף של, זה הרב בריח של נגיד לפני 200-300 שנה, היו יהודים בעלי מלאכה שהתמחו בזה, צריך להכניס את המפתח, שהוא המקל הזה עם החורים, בדיוק אל השקע שנמצא כאן בצד, הזיזים צריכים להיכנס כאן לתוך החורים, ואז אפשר יהיה לפתוח את הדלת. עיר אחרת שעוסקת הרבה במסחר, בריגת שטיחים, תזנחת, בקצת נכנסת, אנחנו עכשיו עוזבים את האזור הזה והולכים אל האטלס הגבוה. אז כן, יש לכם אישה שהיא לא מדגימה לנו, זו העבודה שלה, היא טובה את החוטים בעזרת, איך קוראים לה? זה לא קישור, זה פשוט הפלך, סליחה. פלך, היא עושה כאן את התפרים, כאן יש לה את כל הבדים שהיא צבעה לבד, היא עוצרת את השטיח. ואנחנו ממשיכים בדרכנו אל עמק הסוס. עמק הסוס זה עמק שנמצא מדרום קצת בין האטלס הגבוה לאטלס התיכון, ופתאום באופן מפתיע קופץ לתוך הכביש עדר של 300 ומעלה גמלים, בפראות. הנהג של האוטובוס שנסעתי הצליח עוד לעצור את האוטובוס בלי לפגוע בהם. ממש חוויה של
חד פעמית. אנחנו עולים לכיוון האנטי-אטלס, או מה שנקרא, אנטי-אטלס, והאנטי-אטלס הוא קדום ביותר, הוא רובו גרנית, ויש כאן סכר קטן שיצר אגם להשקות עיירה שנקראת בשם עית בחה, וכשאנחנו עולים יותר, אנחנו רואים שכל המדרונות שם הם בעצם טרסות, שעליהם היו זורעים חיטה, יש כאן עצי שקדים, יש כאן עצי ארגן שנשמע עליהם מאוחר יותר, וכל זה היום נטוש, לא מאבדים אותם. למה? כי ההכנסה היא כל כך דלה, והאנשים, הגברים שעבדו בזה, נאלצו ללכת לעבוד בתור עובדי חוץ, בגרמניה, בצרפת, והם שולחים את הכסף וההכנסה הביתה וחוזרים מדי פעם. בדרך אנחנו פוגשים כבר במרומי העלייה הגבוהה הזאת, שוב, זו דוגמה של כפר מבוצר, כפר שלם, בכף חומה, קסבה באנטי-אטלס. הברברים באזור הזה היו חיים, כפי אמרנו, מחקלאות. היום חלקם, הגברים לא נמצאים, אנחנו מבקרים באיזשהו מוזיאון קטן, בתוך בית ישן. אתם רואים כאן תעודת בוגר של מדרסה, מיד נראה את הבוגר הזה, חדר אירוח לאנשים שבאים לבקר במוזיאון. הסבא הזקן שהוא כבר עיוור, מנגן על בנג'ו, ושר לנו שירים, והכפר עצמו נמצא דבוק ככה על השוליים של הנאה. הכל בתים מטיט-פוט למסגד החדש, ועוד בתים חדשים שנמצאים פה ושם, שהם בנויים בסגנון, למשל, סגנון אירופי. סליחה. בשנות ה-80, מי שעוד ביקר פעם בסיני, אנחנו מצאנו, היה אומן שוויצרי או בלגי, אני לא זוכר כרגע, אני מנסה לחפש את השם שלו, רשמתי את זה, שהוא החליט שהוא יצבע סלעים בצבע ויעשה מה שנקרא עיצוב סביבתי מחדש של הסלעים. אז הוא בסיני, הוא לכלך אזור מסוים, לא רחוק מסנטה קטרינה, וקמה כל צעקה גדולה. במרוקו הוא קיבל זכות לשפוך כאן כמה מאות של גלונים של צבע על סלעים, ויצר כאן איזושהי דמות של משחק של צבעים. בגרמניה הוא כיסה את הבניין של הרייכסטאג, לפני שפתחו אותו מחדש, בבדים וכולי, בצבעוניים. אז זה נקרא אומנות מודרנית. אנחנו יורדים אל עיירה בשם תזנית. תזנית הייתה ידועה ביהודים שעסקו בצורפות, בשרשרות של זהב וכסף, כל מיני תכשיטים. כולם עזבו, ואת מקומם תפסו ברברים, שהחליפו אותם בעבודה הזאת, מה שהם עושים, גם התכשיטים הברברים הם מאוד מאוד דומים לאלה, תכשיטים ברברים בעיקרם, והם הפכו להיות גם כן בעלי אומנות. לפנינו נוסע מסעית במהירות, וככה הפועלים חוזרים הביתה מהעבודה, בלי דופן לאוטו. הוא ייתן עצירה אחת, כולם יעופו אחורה, ייכנסו מתחת לגלגלים. אנחנו מגיעים אל החוף של האוקיינוס האטלנטי, אל עיר בשם אגדיר. אגדיר הייתה שכנה על גבעה, שאנחנו לא רואים אותה, עברה רעידת אדמה גדולה במאה ה-18, ב-1777, מה שנקרא בשם רעידת ליסבון, שהרסה שורה שלמה של ערים לאורך החוף האטלנטי. עברה רעידת אדמה נוספת ב-1962, נדמה לי. אם אני טועה בשנה, זה כמה שנים ימינה ושמאלה. חלק ומרבית עשרות אלפים של תושבים נהרגו ברעידת האדמה הזאת, והיא פשוט נמחקה. המלך חסן הבטיח לבנות את העיר מחדש, ובנה עיר מודרנית לגמרי, שיש בה הרבה בתי מלון, בתי עשירים, אבל מה שמיוחד באגדיר, זה נמל הדייג שלה, זה נמל דייג השני בגודלו, בחוף של האוקיינוס האטלנטי, של אפריקה, ומגיעות כאן, אתם רואים כאן אוסף של ספינות, שיוצאות לדייג של שבועות בים, חוזרות עם מטענים של
מיני דגים, סרטנים, דגים שונים, יש כאן בורסה בשעות הבוקר המוקדמות. בשעה 6 נפתחת בורסה, כיום זה סגרו לתיירים משום מה, ומגיעות מסעיות, מטעינות את זה, ונוסעות מכאן במסעיות קירור אל אירופה. ויש גם החוף של הדייגים הזולים יותר, אלה סירות דייג. אנחנו ממשיכים, מישהו פתח, לא, זה הכל שלי, זה... Yes. האזור הזה של דרום מרוקו, החלק המערבי של ערי האנטי-אטלס והאטלס הגבוה, יש בהם עץ שהוא המקום היחידי שהוא גדל בעולם. ויש עוד מקום אחד בארץ, על יד שהביאו שתילים שלו ושתלו אותו ליד דרך חלון, אני כרגע לא זוכר את השם של המושב הזה, מצפון למעלה אפרים, יש 2 יישובים, ובאחד מהם שתלו מטע, זהו עץ הארגן. הארגן, עץ חי באזור מאוד מדברי ויבש, יש לו פירות, העיזים מטפסות לאכול גם את הפירות וגם את העלים שלו על העץ, לפעמים דברים אחרים אין להם שם לאכול, האזור הוא, כפי שאתם רואים, יבש לחלוטין על הקרקע, באביב זה קצת ירוק ופורח, תקופה קצרה, אלה הפירות של הארגן, זאת הקליפה החיצונית, בתוכה יש הציפה החיצונית, בתוכה יש קליפה קשה מאוד, העיזים אוכלות את הציפה החיצונית, הן פולטות את הגרעין שבתוכו, כמו שקד, נמצא הזרע, שמיד נראה אותו, אלה שעוברות בתוך הקיבה של העיזים, קל יותר לפתוח אותם, אומרים, אבל אוספים גם את הפירות היבשים שנושרים מהעץ, וגם את אלה שעברו בבטנן של העז, וכאן יושבות קואופרטיב של נשים שגרות באזורים הללו, הן מאבדות, הן שוברות את חלקן שובר, מפצח את הגרעין הקשה, חלקן עוסק בתחינה, כאן אתם רואים גרעינים שהוציאו אותם מתוך הקליפה הקשה, האישה הזאת יושבת כל פעם מוסיפה, מסובבת ביד עם התחנת יד, מוסיפה ויוצרת כאן מין עיסה שנראית כמו איזו תחינה מאוד מאוד סמיכה. נחזור רגע אחד אחורה, מהעיסה הזאת הם מייצרים כמה דברים, כולכם מכירים את השמן ארגן, שהוא משמש קודם כל גם כשמן בישול, גם מכינים ממנו כל מיני שמנים למשחות ופנים וסבון. יש באזורים הללו שהגברים כמעט ואינם, אנשים התארגנו לקואופרטיבים שמייצרות בעצמן, קבוצה של לפעמים 20 ויותר נשים, הן מתפרנסות מההכנה של שמן הארגן, או מדברים אחרים, אבל ממש צורת עבודה. אנחנו מגיעים עכשיו לעיר מצפון, על החוף האטלנטי, מצפון לאגדיר, שנקראת בשם מוגדור, או אסווירה, עיר שהייתה עיר פורטוגזית, והייתה מרכז של שודדים במאות ה-15-16, בסוף המאה ה-18 היא נתפסה על ידי המרוקאים, ונבנתה כעיר מודרנית, משה הזמין ארכיטקטים אירופאים, צרפתיים, לתכנן עיר מודרנית, שהיא בנויה לפי שתי וערב של רחובות, בנו בה שערים יפים, בנו בה, תכף נעבור הלאה ונראה את זה אולי, בנו שם מצודה גדולה מאוד עם עשרות תותחים שמשקפים אל מול לכיוון חוף הים, האיים הרחוקים מרחוק היו איי הסגר, קרנטינה, שאנשים היו מגיעים כדי לא להביא מחלות, היו שמים אותם כאן, והעיר מפורסמת בעיקר בעבודות עץ, כך נראים רחובות העיר בצמוד לחומה, עיר התפרסמה במיוחד בעבודות של עיבוד של עץ, שנקרא בשם ערער אדום, ערער אדום, עץ שגדל באזור של האטלס התיכון קרוב לחוף הים, והאטלס והאנטי-אטלס, אתם רואים כאן דוגמה של שולחן, שהוא כולו עשוי מתשלבים של כמה סוגי עצים, הבסיס זה עץ הארגן,
רואים כאן קורות שלו שחוברו יחדיו. העץ הזה מלא בעיניים. מישהו מכיר את הקופסאות שאנשים שיהיו במרוקו, בטח הביאו אותם איזו קופסה כזאת, מלאה עיניים קטנות. וכאן עבודה נהדרת של תשליב של עץ אחד בתוך השני. אלה העץ שנקרא בשם הערער. אנחנו יושבים לנוח, אוכלים קצת בחוץ, מה שנקרא, הדייגים אוכלים, הדייגים נחים, אחד נח בעבודה, וגם הקבוצה יושבת לאכול שם, יש כזה מין שוק פתוח עם דגים וסרטנים, כל אחד מזמין מראה ומקבל את מה שהוא ביקש אחרי כמה דקות. בחוץ לחומה ישנו בית קברות, אחד הקדושים היהודיים שקבורים שם הוא הרב פינטו שלפני כמה שנים, ארונו הוא עובר מהסווירה. השם הסווירה זה כמו בערבית, סווירני, צלם אותי. היא נחשבה כעיר יפה, והמרוקאים נתנו לה את השם כמו עיר שהיא תמונה. אז זה הרב פינטו, שקברו הוא עובר לקריית מלאכי, שחלק מהתושבים שלה כנראה מוצאם ממוגדור. כאשר היא נבנתה, כאשר נבנתה העיר, לא לדבר, כאשר נבנתה העיר, הוזמנו אליה כל הקונסולים של מרוקו לחיות בה, הוזמנו אליה אנשים עשירים, והפכה להיות בעצם מרכז מודרני של מרוקו, שעדיין הייתה כביכול בשלהי ימי הביניים, עד המאה ה-18. כאן ליד הבית הקברות הזה, יש קבר של יהודייה מפולניה, מוורשה או ממקום אחר, שנקברה כאן, כנראה שהיא נישאה איזה שהם נישואים, והגיעה לכאן עם איזה דיפלומט, ואנחנו מוצאים את הקבר שלה בבית הקברות. ואנחנו מתגלגלים אל הבירה של מרוקו, שנתנה לה גם את השם של המדינה, מרקש, מכאן השם מרוקו, עיר שנבנתה כבר במאה ה-11, על ידי אחת השושלות של הברברים שחיו באזור של האטלס הגבוה. עיר נקראת העיר האדומה, בגלל הבתים שכולם בנויים בצבע של הבוץ האדום, בצבע אוקרה, שהבתים חלקם צבועים וחלקם גם הצבע של הבוץ הוא כזה. במרכז העיר ישנה הכיכר הגדולה שנקראת בשם ג'אמה אפנה, שבה מתנהלים חיי התרבות של העיר, בשעות אחר הצהריים, גם בשביל התיירים, אבל בעיקר בשביל התושבים המקומיים, שהבתים שלהם כל כך קטנים וצפופים, הם יוצאים אל הרחבה, קצת להתאוורר, לראות מופעים של קבוצות שרוקדות, מחולות, יש כאן עגלות שבאות ומזינות את כולם, בואו נראה כמה תמונות מהרחבה הגדולה הזאת. יש כאן מרקידי נחשים, אתם רואים כאן את הקוברה, את המרקיד שלה בחליל, וכאן מתחת לכל טוב כזה יש קוברה אחרת. מאחור רואים שורה של עגלות, שבהם אתה יכול בכמה פרוטות לקבל כוס מיץ ולנסיה, מיץ אשכוליות, שגדלים באזור של אגדיר, שם שטחים עצומים של פרדסים. מרוקו הפכה להיות היצואן, החליפה בעצם את חלק מישראל בייצוא של פירות הדר לאירופה. יותר קרוב, יותר זול, ישראל ירדה מזה. יש שם אחד שהורק אש ומספר סיפורים. יש לנו נשים שעושות חנה לקלות או לנשים שרוצות לייפות את עצמן. יושב איזה נגן עם איזה מין של רבב, עם שני מיתרים ושר, אולי הוא יקבל משהו. היה לי בקבוצה רופא שיניים. ומצאנו שם דוכן של רופא שיניים מקומי, שיש לו כבר שיניים מוכנות, ובעיקר שיניים תותבות, שהוא מוכר אותם לאנשים שבאים, טיפול על המקום, הוצאת שיניים עם טיפול רפואי במקום. ואם תרצו, זה בית מרקחת. על הקרקע, חנות של רפואות, של כל מיני דברים שעוזרים בחיים, מביצי יענה, דרך, ראינו כאן נוצות,
יהיה לנו כאן בעלי חיים פוחלצים. אחד הבעלי חיים הכי נפוצים במרוקו, במקרים כאלה, זה צב. צב, שבונים בית חדש, צריך לקחת צב, לתת לו להסתובב בחדרים. זה גם סמל שיש לצב הזה, יש לו בית שהוא נושא אותו איתו, אבל גם הצב צריך להטיל את צואתו ברחבי הבית, ואז זה סגולה לבריאות לכל המשפחה. ואתם תראו כאן אלפי דברים, אבנים טובות, אבנים שהוא מרסק אותם, כל מיני כבישים, רק הוא מסתיר את הפנים שלו כדי שלא יצלם אותו. אז זה לכל מחלה, לכל פגע יש תרופה. פגשתי שם גם איזה סודני אחד, לא סודני, ערב הסעודית, אמרתי סודני, שהגיע עם המשפחה שלו, הילדים עדיין הולכים בלי הרעלה, אבל האישה, גם המשקפיים, מסתירות את העיניים שלה. והוא שותה מיץ אשכוליות, לבריאות. כל המרחב שסביב השוק, למרחק של לפעמים כמה מאות מטרים, קילומטרים, זה הכל חנויות ובעלי מלאכה, מה שאתם תעלו בדעתכם. צביעת בדים, עשיית כלי חרס, עשיית מנורות, חנויות לנעליים, חנויות לכפכפים, חנויות לשטיחים, שוק ענק אחד גדול, צפוף ורועש, זה השוק של מרקש. כאן הגענו למקום שצובעים חוטי צמר, ועכשיו קצת על מבנה קדוש, זה אחד מהמדרסות שנמצאת המדרסות יש להם, נבנו בעיקר בערך בתקופה בארץ, הם ידועים מהמאה ה-15, במרוקו זה התחיל עוד קודם, במאה ה-12, תקופות שהפיצו את האסלאם, ואנשים היו באים ללמוד בית ספר דתי. המבנה בנוי באופן קבוע מחלק תחתון שהוא עשוי מאותו זליג שאמרנו, דיברנו עליו, קרמיקה בתשליב. החלק המרכזי עשוי מתבניות של גבס שנקרא בשם סטוקו, החלק העליון עשוי מעיבוד של עצי ארז. אנחנו נראה את זה בתמונה יותר מקרוב, אתם רואים כאן את התשליב של הזליג, עבודות עץ, הפתחים והחלק הגג, כל זה איתורים של אצטרובלים, של צורות של אצטרופלים של אורן ושל ארז, הגג כולו עשוי מעץ, והעריכים או הרעפים עשויים מקרמיקה צבועה בירוק. וזה כל בתי הממשל והמקומות הקדושים, הגגות שלהם ירוקים, ככה אתה מבחין בין בית רגיל לבין בית שהוא איזה מוסד שלטוני או דתי. כאן יש לכם דוגמה של אותו סטוקו, יוצרים תבנית שהיא נגטיב של הדבר הזה, יוצקים לתוכה גבס, ותראו איזה עדינות הדבר הזה. הקירות הדקים האלה הם בקושי מילימטר 2, וזה מחזיק שנים מעמד. סטוקו, גבס, למעלה אתם כבר רואים עבודה של עיצוב בתוך של פסוקי קוראן, וגם פה פסוקי קוראן, בתוך עץ ארז. הדבר שאופייני לבנייה האנדלוסית, ואחר כך שהיא בעצם בנייה של השלטון המרוקאי, שנבנה בספרד במאות התשיעית, עשירית, 11, והוברה אחר כך חזרה למרוקו, כאשר ספרד נעזבה בעקבות הגירוש של היהודים והמוסלמים. זה מה שנקרא בשם הקשת המורית. הקשת המורים הם אותם התושבים הקדומים של מרוקו. קשת מורית בנויה ממין קשת מעוגלת, בקצה שלה יש כמו שני משענות, הדבר הזה. יוצר מין קשת, וזה מופיע בכל הבתים הציבוריים, זה הכניסה לאחד מהמדרסות, לאחד מקומות התפילה, וזה תנחשו אתם, מה זה? מישהו יודע? חמם, הנה אומר שזה חמם, מה אתה אומר? חמם, אז זה לא חמם, זה בית שימוש ציבורי, בתוך המדרסה. יושבים רגל אחת כאן, רגל אחת כאן,
מה שנופל נופל כאן למטה, והוא זורם בתוך תעלה. שמתי לכם גם אפילו נייר טואלט, שתוכלו להכיר מה זה, אמנם זה משורזר. עמיקם, ניתקת. מה? התנתקת. ואנחנו קנינו זמן ארוך, זה לא... הם נבלות הם. קיבלנו זמן לשעה וחצי. לא, התנתקת בדיבור, עכשיו חזרת, בסדר. אבל גם התמונה נעלמה לי. תכף נראה. כן. הנה זה יחזור, אוקיי. זה חזר. זה חזר, גם הקול שלי שומעים עכשיו, בסדר. אנחנו לא רחוקים כבר מהסיום, אבל זה לא זז. לא. יש לכם כאן דוגמה של מסעדה מקומית בתוך הרחבה של הג'אמה האפנה, מראש כבש, דרך עופות, דרך סרטנים, דרך שבלולים, ועגלות לפי מספר של מיצים. אנחנו עולים עכשיו אל האטלס הגבוה. כפרים תלויים ככה באוויר, כמו בציורים של מרקש, לא, היא למרגלות הערים. מרקש מקבלת את המים שלה באותה שיטה עד היום של, קראנו לזה בארות שרשרת, אמנם היום יש כבר דברים יותר מודרניים, אבל זה כפר באטלס הגבוה. בתים קטנים, נמוכים, כולם בנויים מטיט, בוץ, קצת מהפריחה שאנחנו רואים שם בהר הגבוה. ההר הגבוה נקרא בשם טובקל, הוא מעל 4,700 נדמה לי, אל תתפסו אותי במספר, וכמה מהפרחים שפורחים שם באביב, אחרי שהשלג נמס, וכמה שרידים של משחקים, כנראה עוד נאוליטים, בני שנים, אולי 5,600 שנה, שנמצאים על גבי הסלעים באזור הזה, ואנחנו מוזמנים לבית ברברי, לטקס של שתיית תה. קודם כל, מכינים את הכוסות, מוזגים את התה, שימו לב לדבר הזה שאתם רואים כאן, זה מה שנקרא קונוס סוכר. באחד מהטיולים, זה הדבר הזה כאן, קונוס של סוכר, באחד מהטיולים שטיילתי עם איזה בחור אחד, עמד לפנינו פרד, עמוס כולו בשקים, שהיה כולו חרוטים כאלה, הם לא מכירים את הסוכר הגבישי הרגיל, או את הקוביות, אלא מוכרים אותו ככה בצורה של גבישים, שוברים את זה ביד, או עם איזה סכין בבית, מוזגים את התה, כל המשפחה, האורחים באים, מקבלים תה עם הרבה נאנה. נאנה, תה בלי נאנה, זה כמו, לא רוצה להגיד מה. משהו כזה. ואנחנו מגיעים אל כפר שנקרא בשם כפר אוריקה, וכדי להגיע מצד לצד צריכים לחצות אותו, אז זה גשר כזה קטן, ואנחנו עולים במעלה כדי להגיע אל המפלים של הנהר הזה שזורם. כל שנה באביב יש כאן פסטיבל אגוזי המלך, שגדלים באזור הזה, ובדרך אנחנו פוגשים את המקרר, אתם רואים, זה המים, יש כאן טיפות של מים שעפות מאיזשהו צינור בממטרה שמסתובב, ואתה יכול להזמין מה שאתה רוצה. וכשאתה מסובב את הראש אחורה, אתה רואה שעדיין מי שסוחב את הערימות קש האלה זה לא חמורים. זה גם לא אתונות, זה נשים, תראו איך שהן הולכות חוזרות מהמרעה עם הכבשים, וסוחבות לכם ערימות של קש, זה פשוט משהו לראות את זה, פשוט. וזה מזון שמשמש אחר כך את העזים במשך השנה. אנחנו יוצאים את מרקש, את עמק אוריקה, ואנחנו מגיעים חזרה אל האטלס התיכון, ומגיעים אל מה שנקרא בשם קבר קדוש. הפולחן המרוקאי זה פולחן של קדושים. זה פולחן של קדוש שנקרא בשם סידר רחל, מגיעים אליו מכל הרחבים ברחבי האזור, יושבים שם אנשים בצד, מתפללים, אוכלים, במרחק לא גדול ממנו נמצא קבר של קדוש יהודי, שנקרא בשם שלמה בלחנס, הוא היה אחד מאלה שנקראו בשם שדרים, שנשלחו לחוץ לארץ מישראל תחילת המאה ה-19, לאסוף כסף לטובת תלמידי ישיבות בצפת או בטבריה, הוא מצא שם את מותו,
וכאן אני פוגש ישראלים מפתח תקווה שעלו לקבר של שלמה בלחנז. ואנחנו עוברים נשים קוצרות, זה ציור של ואן גוך נראה לי. קוצרות במגל, הורדתי כאן תמונה שבה היה המדראיס, עמד כאן בצד והשגיח עליהם, הגבר היחידי וכל האנשים קוצרות שדה חיטה במגל, וטוב שזה ככה, כיוון שהם היו מכניסים לכאן קומביין אחד, אז הם היו נשארות בחוסרות עבודה, אבל לא כן, אלא 1,000 נשים נוספות. אנחנו עוברים בכפר שנקרא בשם, או עיירה בשם דמנת, ויש כאן מערת, שהגג שלה התמוטט, מערת נטיפים, והיא נקראת בשם מערת השטן. מלאת אלפים, שכל הזמן שורקים וצווחים, ועוברים בדרך שוק מקומי. במרוקו יש הרבה ערים או עיירות שנקראים בשם של שוק. סוק אל-וחד, סוק אל-תנין, סוק אל-ארבע, לכל יום יש שוק שנודד ממקום למקום, והערים התפתחו ערים סביב המרחב שבו היה מתנהל השוק. אז השוק תמצאו כאן מגזר וצנוניות ונעליים ובגדים ותכשיטים, מחר הוא כבר לא יהיה פה, יהיה במקום אחר. אז זה השוק בעיירה בשם אזילל. אנחנו מגיעים אל אחד מהנחלים שנובעים באטלס התיכון, וכאן יש מפל שנקרא בשם מפלי עוזוד. אנחנו עוד מעט גומרים. כאן במרומי המפל, אתם רואים את המבנה הקטן הזה, זאת תחנת קמח, שלבקשת הקהל היא מופעלת עד עצם היום הזה. טוחנים בה תירס, גרעינים של חיטה או שעורה, מופעלת על ידי גלגל שמופעל על ידי המים, לפני שנופלים למפל, המים והקמח נטחן. זה שוק אחר, זה היה צריך להיות תמונה לפני כן מהשוק, אבל תסלחו לי, אחד הדברים המעניינים לפני שאנחנו עוד מעט מסיימים, אלה מפעלי השקיה ענקיים שהתחילו עוד בתקופה של השלטון הצרפתי, ונמשכים עד ימינו. סגרו כאן נחל, יצרו אגם שנקרא אגם בין הנחלים, בין אל-ויידן. סכר יצר את האגם. מהסכר המים יורדים בצינורות. הם קודם כל נשאבו מהאגם אל צינור שמעלה אותם כאן לתחנת כוח אחת, תחנת כוח שנייה, ומספקת חשמל לכל האזור. האזור מוקף בתעלות מים, שרוחבן המוביל הארצי בערך מוביל עד כאן, ברוחב הזה. סליחה, לא התכוונתי להחליף את זה, אבל רגע אחד, נחזור עוד שנייה אחת, עוד אחד, רחבות פי 2 או פי 3 ברחבו של המוביל הארצי. כמויות עצומות של מים זורמות כאן ובנחת, והמעניין הוא שאותם המים של האגם הגדול שראינו, הפכו כאן אזור שהיה מדברי לנווה מדבר, פורח. כל משפחה מקבלת כאן חלקה, בית וחלקה, זיתים, סלק סוכר, כל מיני דברים כאלה לתעשייה, ומרהיב. ליד זה היה יהודי אחד חכם, בעל יוזמה, שבנה בית מלון, שידע שאנשים יבואו לבקר כאן, לראות את המרחב הזה, בנה בית מלון מפואר, ובמרחק של 20 מטר ממנו, עדיין יש בתים של אותו גוש שראינו מקודם, בתים בנויים בלוקים, לא מטויח, אבל המקלחת, מה שנקרא בשם החמם שלהם, נמצא בחוץ. ובחמם הזה לידו נמצא גם התנור של הלחם. הנה, הופעה מכינה את הלחם, היא מכניסה אותו אל התנור, אל הטבון, הכל מוסק על ידי עצים. בעיר הקרובה לזה, עומדות נשים ושוזרות את חוטי כסף שמשמשים לכפתנים, לבגדים שהמכינים החייטים המרוקאים, ומאתרים אותם בחוטי זהב וכסף. ככה הן יוצרות שלל של צבעים. הכל נעשה בגלגול יד. מצודה המצודה הזאת היא משגיחה על עיר בשם בני מלאל, שהפכה להיות עיר בעקבות השטח הזה שהפך להיות כאן מעיר שהייתה של 5,000 נפש, היא היום עיר מרכז חקלאי לכל המרחב העצום שראינו בתמונה הקודמת עם החלקות החקלאיות, וכאן יש שיחים של רותם, שהרועים משאירים לרועות ולהפך מכתבי אהבה. הם קושרות או קושרים את המחטים של הרותם
בצורה מסוימת, משאירים איזה רמז או סימן לבן זוג שלהם אולי לעתיד, אם ההורים יסכימו שהם יתחתנו. ועוד תופעה מסוימת זה באר עמוקה, שממנה מעלים את המים בעזרת חמור. החמור מושך את הכבל, הכבל עולה מעומק של 30-40 מטר, בן אדם לא היה עושה את זה, אז הוא הולך קדימה ואחורה, קדימה ואחורה, ואנחנו נסיים בעיר הלבנה, קאזה בלנקה, העיר הלבנה, היא היום הבירה הכלכלית של מרוקו, יש בה נמל גדול, יש שם תעשייה גדולה, יש שם עיר עתיקה יותר, היא בתקופות של הכיבוש הפורטוגזי, שימשה תחנת מגדלור לספינות שהיו משייטות באוקיינוס האטלנטי. בשנות ה-80 המלך חסן, לפני לכתו, החליט לבנות כאן מסגד, שהוא המסגד השלישי בגודלו בעולם, אחרי המסגד במכה, דמשק, והקים מסגד שלפי, אתם תשימו לב כאן, רואים כאן חלק מהים. חלק גדול מהמסגד בנוי על המים, כי לפי משפט שכתוב בקוראן, ומצוות אללה, או רוחו של אללה, היא גם על פני המים. אז נבנה כאן מסגד, גובה המגדל הוא כ-180 מטר, ואם מטפס עד למעלה, לכדורים העליונים, זה יגיע ל-200 מטר בערך, כולו מכוסה או בסטוקו, או בזליג בצורות שונות, ויכול לאחסן בתוכו כ-50,000 מתפללים. הגג נפתח בעזרת מתקן פנאומטי, ואז יש לנו, אתם רואים אפילו לראות כאן את המקום שבו הוא נפתח, ואז נוצר חלל פתוח, כאילו מסגד כזה קדום, כתור כזה, בלי גג, כמו שהיה במדבריות, וברחבה שלפניו יכולים להתפלל עוד 80,000 איש. כך נראה העולם המרכזי, הוא כולו עשוי עמודים מגרנית שהובאה מהאזור של האטלס הגבוה, שיש מאזור אחר שאולי הובא מאיטליה, שיש לבן, הכל מוקף זהב, מים, רצפה מחוממת על ידי זה חימום תת-קרקעי, ובמרכז תעלת מים זורמת, כמו באיזה ארמון אנדלוסי, שככה, ורמקולים מפוזרים כאן קבורים בתוך הקיר, 50,000 איש נכנסים כאן בקלות אל תוך הדבר הגדול הזה. עכשיו, אתם זוכרים שראינו את הזליג בפז, דוגמה הקטנה שהראיתי לכם, זה דוגמה של זליג שהוא גס, שנעשה בשביל המבנה של באיזה קטע מקיר חיצוני ליד איזשהו סביל. חלק מהאבנים נופלות, הוא גס מאוד במראה שלו, אבנים גדולות בגודל שכל אחד זה 2-3 סנטימטר. כדי לבנות את הדבר הזה העסיקו שם מאות אלפי עובדים שהביאו שיש מצרפת, מאיטליה, עמודי גרנית מהדרום, ומיליוני ביצים כדי להוסיף את החלבון של הכביסה, של הביצה, אל הטיט שבו היו מצפים עמודים. אני לא אראה לכם את זה כי אנחנו זמננו גדול, ובתמונה האחרונה שאנחנו כבר ממריאים בחזרה, אפשר לראות כאן איך נראים כפרים כאלה קטנטנים במרחב של מרוקו, במקום שבו השטח החקלאי הופך לחלק צחיח, סלעי וחסר כל. עכשיו נחזור רגע אחד, באיזה מקומות היינו. התחלנו מקזבלנקה, שדה התעופה, נסענו ישר לרבת, נסענו דרך הכביש הזה, הגענו אל שפשואן פה, ירדנו דרך אזור השדות אלה, הגבעות בשולי הריף, הגענו אל מקנס, אל פז, חצינו את האטלס התיכון, חצינו את האטלס הגבוה, ירדנו אל אזור הדיונה הגדולה, נסענו למרגלות האטלס הגבוה, נכנסנו אל הטודרה, אל הדדס, עברנו כאן בוורזזת, ירדנו דרומה אל האנטי אטלס, ביקרנו בתוכו, ירדנו חזרה אל תזנית, כאן קרוב לחוף האטלנטי, עלינו אל אגדיר, אסוויר, מוגדור, אל מרקש, וחזרה אל קזבלנקה. ועכשיו תפתח בזה סיימנו. אפשר לפתוח, מי שרוצה לומר משהו, ירים יד ואנחנו נשמע אותו. עמיקם,
תודה רבה על ההרצאה, היה מרתק. על מרוקו, נהניתי. מי אומר את זה? אבי בן צור, מה נשמע? אבי בן צור, כל הכבוד. תודה. אני אגיד לו, לא חשוב. לעשות כמה, אוקיי? שאלות, אתם יכולים לשאול שאלות. תודות אני יודע שתגידו לי, אבל שאלות. לא, אז בסדר, אז בלי מה? רוצה ממני רגע? תגידי את, תגידי לו תודה. נעלמתם דום, מה קרה? לא, כמה זמן נמשך הטיול? רגע, תנו ללוי להגיד, לוי הוא קנמנס קזבלנקה. הייתי במרוקו לפני 5-6 שנים או משהו כזה. באמת מקום, אמנם אני נולדתי שם ואני זוכר את כל המקומות האלה, כי לפני שהגעתי לארץ עשינו טיול בכל מרוקו, עם אבא שלי והמשפחה, ואני רואה את כל המקומות, וראיתי את כל המקומות עוד פעם, זה היה פשוט מדהים. איפרן, עם הקופים, באמת, זה אזור כל כך מלא דברים שונים. יש הרים מאוד גבוהים, מדבר הכי גדול בעולם, ים נפלא, אטלנטי, המדיטרני, כל הערים האלה והנופים הם מדהימים, מדהימים. ארץ מאוד רב גונית, כמעט כמו ישראל, רק המרחקים יותר גדולים. בישראל אתה עובר מים למדבר ב-80 קילומטר, ושם אתה צריך לנסוע קצת כמה מאות, אבל לא כמו באמריקה, יותר קטן. עדיין. תודה רבה על הזיכרון שהכנסת לי. תודה. יופי, תודה. אז אנחנו נתן... כן, יורם. עמיקם, חסר קצת נתון, כמה זמן הטיול וכמה קילומטרים. אני לא ממליץ כאן, אני כבר הפסקתי לטייל. הטיול הזה, אם אתה עושה אותו עם האטלס התיכון, עם האנטי-אטלס זה 17 או 18 יום. בדרך כלל עושים, בלי האנטי-אטלס, עושים אותו 14 יום. אבל לדעתי, אני הייתי מעריך ל-21 יום, אם החברות היו עושות את זה, אבל הן חוסכות בכסף בעיקר, ולא... אז להרבה מקומות שאנחנו ראינו, הם לא מגיעים. אבל אתם הגעתם. הגעתם איתי. כן, ראינו. אני מקווה שנהנתם, למדנו קצת. רגע, עוד שאלה. כן, שרה, מה השאלה? מה הטמפרטורות שם באזורים? הם לבושים מכף והראש, הם חושים... אז אני אגיד לך, כיוון שאנחנו... האזור הצפוני הוא כמעט ים תיכוני. טמפרטורות מאוד מאוד נוחות. כרגע יש כאן 60. וברגע שאתה עולה להרים, אז טמפרטורה, בחורף זה מושלג, יש אזורים שאי אפשר לחצות אותם בחורף, המעברים סגורים, כשאתה רואה לאזור המדברי, אז מה אני אגיד לך, הטמפרטורות בחודשי הקיץ, הן מגיעות לסביבות 40 מעלות. וסיפר לי פעם מדריך, שהגיעה קבוצה של מטיילים מהולנד, והם נסעו באזור שמעבר לאטלס הגבוה, באזור המדברי, והטמפרטורה בחוץ הייתה 45 מעלות. הם נשארו במלון, ונסעו בלילה ממלון אחד למלון שני, כדי לא להיות בחוץ. פשוט מאוד זה היה חם מאוד. אז צריך להתאים את העונות, את עונת הנסיעות, לעונת האביב והסתיו, ולא בקיץ ולא אמצע החורף. באיזו עונה היה הטיול הזה? הטיול הזה, מה שהיית כאן, מורכב מכמה טיולים, כאשר אני לא יכול לומר לך. זה לא טיול אחד. הייתי במרוקו אולי 15 פעמים. זה מפה ומשם. עיני השתתפה בטיול כזה? כן. היה קשה? שאלה אם אתה הולך ברגל או לא, אני יודע. יש קצת הולכים ברגל, אבל למשל, היום הקשה ביותר זה היום שאתה נמצא בתוך עיר כמו פז. אתה יום שלם על הרגליים. אפשר לשבת פה ושם, אבל אתה כל הזמן סובב בתוך העיר, בתוך הסמטאות, ואתה כבר מת לגמור את זה. והייתי פעם עם קבוצה של שומרי מצוות, והלכנו מהעיר החדשה אל העיר הישנה וחזרה, אולי באותו יום עשינו 12 קילומטר. עם סיור בעיר. מיקם, אלה כפרים הקטנים, איך מגיעים? אוטובוס? איך אתם הגעתם לשם? אנחנו הגענו, חלק מהכפרים יש כביש בכלל לא כל כך רחוק. אני עשיתי פעם סיור לבד עם בחורצ'יק אחד עם ג'יפ, אפשר להגיע עם חמורים ופרדות, ויש מקומות שאפשר להגיע עם רכב 4x4.
שלהם. עמיקם. כן. עמיקם, הזכרת את הנושא של היהודים במידה מסוימת. מי שואל קודם כל? אני רוצה לראות. פיני. איך? פיני אגמון. כן. אתה לא רואה אותי. אני שומע, אני נזכר בכל, כן. לא צריך לראות. אני חושב שאחד הדברים המעניינים, ואתה יכול להוסיף לזה, זה כל הנושא של היחס של המרוקאים ליהודים. בחלק מהמקומות הם פשוט מדברים על היהודים בתור אחד מה4 קבוצות אתניות שהרכיבו את מרוקו, הם מדברים עליהם בהערצה לא נורמלית, מתגעגעים אליהם, כולם יודעים מי זה שלמה בר שם, אני מדבר על אזור האטלס, וכשאתה מדבר אחד הדברים המוזרים, ולכן יש פה איזה לוי, שבא ממרוקו, אחד הדברים המעניינים, שאתה מדבר עם מרוקאים, מה זה, הם אוהבים את היהודים, והם אהבו את היהודים, והכל טוב ויפה, עד כדי כך שכשחזרתי ארצה, צלצלתי לחברים מרוקאים, שאלתי מה באתם לארץ, כל כך טוב היה שם. אז בקיצור, מסתבר שזה לא היה כל כך טוב, אני מניח שבא ממרוקו יכול לספר יותר טוב ממני, אבל היום הם מתייחסים לזה ככה, וזה נראה להם הדבר הכי טבעי בעולם. אני לא נכנסתי לחלק היהודי של מרוקו, אבל ידוע שיהודים הגיעו למרוקו כנראה כבר בתקופת בית ראשון, יחד עם הצידונים, והם ישבו בעיקר באזורים ההרריים, יחד עם הברברים, ומדובר על איזו תקופה שהיה ממש שלטון יהודי, במאה החמישית-שישית, באזורים הללו, תקופה קצרה, והם חיו באותם מקצועים כמו שראית היום. יש כאלה שחיו במערות, ויש כאלה שחיו בקזבלנקה, שהפכה כבר מאמצע המאה ה-19, תחת השפעה אירופאית, ואחר כך צרפתית, לעיר מודרנית לחלוטין, שאלת לוי, הוא ממרוקו. הוא קיבל חינוך אירופאי לחלוטין. ואני לא חושב שבקרב המוסלמים, החלק היותר מערבי, הערבי יותר היה יחס טוב כל כך אל היהודים. אבל זה נושא אחר, אני לא התייחסתי אליו, אני התייחסתי קצת לנופים, לפגישה עם אנשים מקומיים פה ושם, וקצת בחיפזון ככה, ההיסטוריה של מרוקו, חלפנו עליה, זאת לא הרצאה אקדמית, אלא, איך אומרים, התרשמות עין, וקצת טעם לעוד. מי שרוצה, כדאי לבקר במרוקו, ארץ מאוד מאוד יפה. אני רוצה לספר שעוד כשהייתי במטוס למרוקו, אז היה לידי, מאחורי ישב זוג מרוקאים שחזרו מאיסטנבול, כי גם אנחנו הגענו מאיסטנבול, והוא סיפר, הוא אמר שהוא עיתונאי, והוא מקושר לעיתונאים בישראל, ואמרתי לו, אני כבר 60 ומשהו שנה לא הייתי במרוקו, אני פעם ראשונה חוזר לשם. אז הוא שאל אותי שאלות, ואני שאלתי אותו מאיפה הוא אמר שהוא מספי. והגיס שלי שהיה גם איתי, אמרתי לו, הנה הוא מספי, אתה יכול לדבר איתו. והבחור הזה שהיה בן 30 ומשהו, ידע הכל, על כל המשפחות היהודיות שהיו בספי, ועזבו לישראל. והוא דיבר עם הגיס שלי, אתה מכיר את זה? אתה מכיר את זה? כי פתאום הוא אומר, אתה לא נולדת בכלל שזה קרה, שהיהודים עזבו. הוא אומר, אמא שלי כל הזמן מספרת על היהודים במרוקו, על הקשרים, ועד היום היא עושה את החמין המרוקאי כל יום שבת. היא זוכרת את הוא מכיר את המשפחות, לפי שמות, הוא ידע מי של מי ומה הם עבדו והכל. פשוט הדהים אותי, בחור צעיר, וגם כשהלכתי לבקר בבית הספר שלנו, היה שם מנהל שלמד עברית, הוא דיבר צרפתית איתי, אבל הוא למד עברית, ולמד כדי לדעת מה קרה עם היהודים במרוקו ולמה הם עזבו. הוא רצה להיכנס לתוך הקהילה הזאת, והוא לקח אותנו לטיול, ובמשרד שלו הייתה תמונה של אחותי עם הכיתה שלה, והוא הוריד את זה מהקיר, מקריא את זה, ואומר, יש לי בבית, תשאיר את זה פה. הוא אומר, לא, הגעת עד לפה, תקבלי את זה ממנו. היחס הוא היה מצוין, כל מקום שקיבלו אותנו וידעו שאנחנו מרוקאים, זה היה פשוט מדהים. שאתם ישראלים. שאנחנו מישראל, אבל ממרוקו. פשוט זה היה מדהים לראות את זה, מרגש ביותר. היום נשארו יהודים במרוקו, בעיקר בקזבלנקה, מעט בפז. בודדים, מתוך 250,000 שעלו ממרוקו, נשארו שם אולי כמה אלפים בודדים. מה, עלו 300,000 ממרוקו. 300,000. כן. כמה הלכו לצרפת? חלק הלכו לצרפת, חלק הלכו לקנדה, התפזרו. קנדה, צרפת, כן. המשפחה שלנו מפוצלת בין קנדה,
צרפת בישראל. אפשר להחזיר... אבל זה לא היה הנושא שלנו, אני לא... כן. ליקם. כן. אפשר להחזיר לשם את מירי רגב? לא שומע. את מירי רגב אפשר להחזיר לשם, אם הם אוהבים להיות. הם לא יקבלו אותה. אולי נצליח. קודם כל שנחליף אותה, אחר כך נראה מה לעשות. הם לא יקבלו אותה חזרה. טוב, אז אנחנו ניפגש בעוד 3 שבועות. תודה רבה. מי שרוצה לשמוע, נצרף עוד חברים, והנושא יהיה גיאורגיה. גם כן ארץ מאוד מאוד מגוונת ויפה. להתראות. תודה רבה. זה היה יותר מדי עמוס.